גיל 40 הוא לא סתם עוד גיל. והיום אני משנה קידומת. באמת אני משנה קידומת. לעבור לגיל 40 זה חתיכת מסע. אני חושב שאני היום מייצג פה את סבא רחמים. זכרונו לברכה, נכון? הוא לא זכה להגיע לגיל 40. נכון? הוא לא הגיע ב-40, הוא נפטר. ב-40. סבא שלי רחם, שאני קרוא על שמו, נפטר בגיל 40. ומה שמביא אותי למעשה שאני מגיע אליו בעצם זה התעוזה שיש לי סבתא שלי. הרי איך אומרים, יש שורשים, בבן אדם יש שורשים. ואם סבתא שלי עלתה לארץ ישראל עם 3 ילדים בלי בעל, היא אמרה, אני לא אשאר פה בארץ הזאת, אני לא אשאר בבוכרה, יש פה התבוללות, אני לא צריכה שהילדים שהתקטנו פה עם גויות. עזבה את הכל עם כסף במגירות, עם עושר באמת, עם הכל, עזבה את הכל, לקחה את הילדים ועלתה לארץ ישראל ועברה בסיוט. ואני אומר לכם, זה לא כמו היום, זה סיוט. היא יכולה לספר אפילו קצת כמו שהיא עברה שם, וזה לשחד אנשים בבקבוקי ערק וודקה, והכל בשביל להגיע לארץ ישראל. אז אני אומר, אם סבתא שלי עשתה את כל הדבר הזה, אני לא אמשיך את הדרך שלה? אני לא אמשיך את המסע שהיא התחילה? ויעצג את הנפש הגדולה, ואני מאמין היום שסבא שלי הוא קבור גם לא בארץ, הוא קבור בבוכרה, הם עולים, מדי פעם עולים שם. אז אני לא אמשיך את הכל, אני מאמין שהוא מאוד גאה בדרך שאני עושה היום, בתור צאצא שלו פה בארץ ישראל. ואני בטוח שגם הוא היה רוצה להיות פה ולשבת ולהקשיב ולהיות נוכח כמו שקורה פה. הוא לא זכה, ואחריו גם היא התחתנה פה עם סבא עובדיה, שאותו אני הכרתי בארץ ישראל. סבא יקר, שהייתי ישן איתו בלילה, ובאמת היה בשבילי סבא מאוד משמעותי. אז סבתא יקרה, תודה רבה שאת פה איתנו, ושתמשיכי באמת להיות איתנו ולתת מאיתנו את התורה. כי אני חושב שאת התורה שאהבנו ממך, את התורה... אתה מזכה את כל הדור ההוא שבגלות לא יודעים מה זה, וכבר עזבו את היהדות והתחתנו עם כל העדות האחרות. והפחד שלי היה ש3 ילדים שלי לא התחתנו עם הגויים, ועליתי אותם לארץ עד שהיו קטנים. זה הזכות, ברוך השם. אני רוצה גם תודה רבה לאבא שלי שהביא אותי עד הלום, כי באמת זה לא מובן, אבא יקר. אני חושב שאני ממשיך לדרכו של אבא שלי, יזם בנשמה, מסתער על כל ג'בלה שהוא לא יכול בדרך, והוא הקים ועשה והרים לפי, וכל פעם אני לא אשכח שהייתי קטן, שגרנו בשכונה של עבריינים וסמים ופשע, וכן, אני בא ממקום מאוד מאוד לא פשוט. הוא אמר, כשרמי יגיע לכיתה א' אני לא אגור פה, ובאמת כשהגעתי לכיתה א' לא גרנו באותו מקום, ועברנו לגבעת זה, ובית שהוא גם לא הכי יפה והכי זה, וסבתא שעזרה להם גם בקנייה של הבית, אבל לקחת את המשפחה קדימה, תמיד להתקדם. וגם היום אני מאוד מעריך את אבא שלי, שבאמת אדם, אני כל פעם רואה, אני עומד פה היום ולא נשאבתי לסמים ולדברים אחרים שכן חברים נשאבו, זה בזכות אבא שלי. באמת אני אומר את זה, אני מודה לו שהוא החזיק אותי קצר, הוא ידע להחזיק אותי קצר. וכל הדודים שהגיעו לפה, דוד שלי ציון, דודה אנג'לה, דוד חיה, כל הדודים העיקריים שמלווים אותי גם במסע הזה, והחברים העיקריים, שגם אני אגע בזה תכף. אז אמא שלי היקרה, היא לא איתנו פה כרגע, היא קצת לא מרגישה טוב, היא לא יכולה להגיע, אנחנו כל פעם מברכים אותה גם בשיעורים, בדרך שאנחנו זה, שהנפש שלה זועקת, ובעזרת השם גם תעבור את זה. שולחים החיבוקים גדולים. וכל המפעל הזה, כל הדבר הזה, כמובן לא היה מתקיים בלי אשתי היקרה, שכמובן היא הסלע שלי, היא יודעת, היא מאזנת אותי תמיד שאני קצת קופץ גבוה מדי, שאני אומר, אחרי אני הולך, ביי וזה, בואו תנחת. אז כל הזמן באמת, אני חושב שזה כמו סיר ומכסה. ולא היה מספר פעמים שרציתי לעזוב ולהיפרד, וזה לא בושה להגיד את זה. ולא, ובסוף משהו תמיד דאג להשאיר אותנו ביחד, מאוחדים, כנראה כוחנו ואחדותנו. היא יודעת כמה אני מעריך אותה, וכל הערב הזה אני רציתי אתמול לבטל את זה, יודעת את זה, אמרתי לה, תבטלי, המסגן שלנו התקלקל בבית, זה אמור להיות בבית, וזה, קיצור. וגם היישוב הזה, אתם אומרים, באמת, היישוב הזה נותן לי כל יום כוח לעמוד על הרגליים, ואנשים כך טובים שיש ביישוב הזה, שאני חושב שחלק מהתהליך שלי זה שהגעתי ליישוב הזה. זה פתאום לראות דברים שלא ראית בחיים שלך. לראות דברים שלא ראית בחיים שלך. היישוב הזה הרים אותי,
ובאמת, לקח אותי למקומות הרבה יותר גדולים שהיום אני נמצא בהם. אני מודה גם לתושבי היישוב הזה, שהיום ברוך השם יש לנו מזגן. אתמול הוא התקלקל, היום יש מזגן בבית חדש, עובד, בזכות תושבי היישוב. כן, כמה אנשים שהלכו, הביאו בן אדם, אנחנו היינו בטוחים שכל אחד אנחנו הולכים להיות פה בלי מזגן, הביאו מזגן, בא, עזר לו להתקין את המזגן, סידר, והיום יש לי מזגן בבית. בעיר אני לא חושב שהיה לי את הדבר הזה, את הפריבילגיה הזאת. נכון, שמתי שאלת ההשכרה כי אנחנו רוצים קצת להתקדם מבחינה רוחנית, לעלות למקומות יותר גבוהים, אבל אני אומר לכם, היישוב הזה תומך, לא משנה, גם שאתה רוצה לעזור עם זה, היישוב תומך ואוהב ומחבק. אז אני רוצה שהערב הזה יוקדש גם לחיילים האמיצים שלנו, שמקריבים את עצמם כל יום, כדי שאנחנו נוכל לשבת פה בביטחון, לאכול ביחד. אז בעזרת השם, שכל החטופים, כל החיילים, שכולם יסיימו את זה במהרה, שנזכה לגאולה שלמה ברחמים רבים בעזרת השם, ולבניית בית המקדש, שכבר אנחנו רוצים שהוא יגיע, כי אתם לא מבינים איזה שכינה כשיהיה בית המקדש. לא נצטרך לעבוד, הגויים פה בצד השני הם יעבדו בשבילנו. איך אני אומר לילד שלי, אתה תרצה למבורגיני, תגיד לגוי איך תביא לי למבורגיני, הוא ידע כאלה למבורגיני. אתה תרצה מה שאתה רוצה, תגיד לו איך תביא לי מעליבאבא, לא יודע מאיפה, והוא יביא את זה. הוא יודע את הזכות הגדולה שאתה תעזור לו להגיע, הוא יהיה עבד שלך. אומרים ש2,000 גויים יהיו לכל יהודי, יחזיקו לו ככה את הבגדים, כי הם לא יודעים מה הזכות שלי. כשאנחנו נבין את המהות של יהודי בארץ ישראל, אז גם הם ידעו להבין את זה, וכך צריכים לשווק את התורה. ואני בעזרת השם גם ירצה לשווק ולעשות את זה. אז היום באמת, אחרי 40 שנה הגיעה נשמה מאוד מאוד גדולה לעולם הזה, והנשמה הזאת 35 שנה הייתה סביב מסגרות, סביב אמונות מגבילות של המון אנשים. ואני היום מבין ב5 שנים האחרונות, אמרו לי אין לך תואר, אין לך בגרות, אין לך לימודים, במבחן לא עברת רוב הזמן, כנראה שלא תצליח בחיים. זה המסר שאני רוצה גם, שמחר הבוקר תיקחו יצאו פה מחר הבוקר, המסר הוא לא תצליח, אין לך בגרות, אין לך תואר, אתה לא עובר מבחנים, למה שאתה זה? בואי, מה אלך? אני באתי עם בלון? טוב, אז תראה,